יש איתותים על אגרסיביות מכיוונו של אלדה רוט, עוד בחור צעיר בן 22, גדל גם הוא בעירוני רחובות. פיליפ מריה נעצר אצל שאול. זה מסוג הדברים שלרחובות אסור לתת לקרות. פיליפ מריה התקבל בשער הראשון שלו לעונה הזו. פיליפ מריה מעלה את מכבי ראשון ב-5-2. שער שני שלו, שער שדה ראשון במשחק. יואב נאמן ומריאן. מריאן מנסה להשאיר. רוביצקי הולך עם הראש בקיר, ויש את גל אברהם. במקומו של סטראצ'י מיד ישוב לשער. גבע בפינה השמאלית. כדור הזה של מריאן, מריאן לוחץ, מנסה. לוזון, מריאן, לוקח את הזריקה, שער קל לפיליפ מריאן, אל תשאירו אותו לבד, חברים. בן אודי, זה שנכנס לשער, שער בן ה-20 שלוקח את הכדור הזה. נדב רובין ייכנס במכבי ראשון, אם דיברנו על לתת גוף. מישהו צריך לתת גוף לכל הרוחות. מריאן. תודה הגנה מצוינת של ינדוביצקי. כן. כללי לעירוני רחובות, אולי מסביר את העובדה שמכבי ראשון לא הצליחה לברוח כאן כמו שהיא רצתה, והיו לה הזדמנויות לברוח. דימה ינדוביצקי בהתקפה. קאבי רחובות אגב הייתה אלופה הראשונה. מה עושה שם מריאן? מוחק לשתי דקות. זה עם השדחן. אפשר לוותר על התענוג? זה כבר... תאמין לי, גפר פה מנהדת והוא מסודר. כן, ינסו, זה יהיה בעייתי, אבל אולי מישהו יגיע ויסגור כאן את הפינה הזאת. בזמן ששאולי סער מספק כאן עצירת שוער.